העולם היום, ערב טוב לכם, מהדורת יום שלישי. הנה, אנחנו מתחילים בין היתר, נהיה עם הסיפורים האלה. בזמן שבישראל נמשך הוויכוח על שימוש ביכולות השב"כ כדי לאתר נדבקים חדשים בקורונה, במדינות אחרות הממשלות דווקא פונות לאמצעים טכנולוגיים אזרחיים. האם אלו יכולים להוות תחליף יעיל לאמצעי השירותים החשאיים? האם אנחנו בני האדם קרובים ליום שבו נצליח לדבר עם החיות? פרויקט בינלאומי ענק, מיוחד שמושק בימים אלה, ינסה להשיג משהו חסר תקדים, להבין את שפת הלוויתנים ואפילו למצוא דרכים לתקשר איתם. אחד ממנהלי המחקר הזה, ישראלי, יהיה איתנו כדי לנסות לשכנע אותנו שזה יכול לעבוד. וגם מלחמות השברים הן אחד הסמלים המובהקים ביותר של ספרד. השבוע יצאו לוחמי השברים במדריד להפגין במחאה על חוסר הסיוע הממשלתי לענף הגווע בימי הקורונה, אבל לא רק קורונה, יש מי שקוראים עכשיו בספרד לבטל לחלוטין את המסורת האלימה הזו. האם ספרד יכולה לחיות בלי מלחמות שברים? ערב טוב לכם. כמו אצלנו בישראל, גם מדינות רבות אחרות בעולם מתמודדות בימים אלה ממש עם הצורך למנוע התפרצות נוספת של קורונה. כאן רוצה הממשלה להשתמש בשב"כ לצורך האיכון הסלולרי לאיתור אנשים שבאו במגע עם חולי הקורונה כדי לקטוע את שרשרות ההדבקה. אנחנו רוצים לראות האם גם במקומות אחרים בעולם פונה המדינה לשירות החשאי, ואולי ניתן לחשוב על אלטרנטיבות פחות פולשניות. על כך אנחנו רוצים ושמחים לדבר איתך, פרופסור קרין נהון, מהמרכז הבינתחומי, חוקרת פוליטיקה של המידע, וגם נשיאת איגוד האינטרנט הישראלי. שלום, פרופסור נהון. ערב טוב, ערב טוב. גם היית היום בדיון באמצעות זום, אמנם בכנסת, בעניין זה. אני רוצה לשאול אותך פשוט, אילו אלטרנטיבות קיימות היום בעולם, בשימוש במדינות שונות, שיכולות לתת מענה לצורך הזה לאיתור מהיר של מגעים, והן לא שבקיות, הן לא של שירות חשאי? 39 מדינות משתמשות בטכנולוגיות שקשורות למה שנקרא איתור מגעים. בלוטות במילים אחרות, זאת אומרת שלא מאתרים את המיקום, אלא מאתרים עד כמה אני קרוב למישהו שחולה. ואז אין פה בעיה של פרטיות, כלומר הבעיה היא יותר מועטה, ובנוסף לזה גם המידע לא נשמר בצורה ריכוזית, הוא נשמר כל אחד אצל הסלולרי שלו, וזה מאפשר יותר ביזוריות של העניין. אני יכולה להגיד שאף מדינה דמוקרטית לא משתמשת בשירות המסכל שלה לטרור שלה על מנת להקן את האנשים, שזה כבר אומר לנו שאנחנו נמצאים בנקודה מאוד בעייתית. יש מדינות כמו ניו זילנד שמשתמשות בכרטיסים, בשבבים לאלה שאין להם אפליקציות של בלוטוס, על מנת שכשהם נכנסים למקומות הומי אדם, הם יוכלו להיות מזוהים דרך הבלוטוס. עוד פעם, לא להיות מזוהים במיקום, אלא לדעת האם הם קרובים או לא קרובים לאנשים שיהיו מזוהים כחולים. קרין, אני עושה שנייה הפסקה, בוא נראה באמת את הפרזנטציה, את ההמחשה של האפליקציה שבשימוש בבריטניה ובגרמניה, ונמשיך משם לראות עד כמה זה יעיל כמו אמצעי השב"כ. הנה. Whenever you encounter another user, your smartphone's automatically exchange encrypted random codes. These random codes tell the smartphones that people have encountered each other, for how long, and how far apart they were. They disclose neither names nor locations. If it is proven that a user has been infected, they can choose to anonymously make their random codes available to all other users. בקיצור, ממה שאני מבין, היתרון הוא שזה בעצם שומר את הנתונים במכשיר שלך, וביום פקודה, בשעת השין, סליחה, על הטרמינולוגיה המיליטריסטית, אתה אומר, אוקיי, אני נדבקתי, אני מפעיל בעצם את הפיצ'ר המסוים. איך אומרים פיצ'ר בעברית? אני צריך לדבר עברית. שאלה טובה, מאפיין, אני חושב. רכיב. רכיב, נגיד. את הרכיב שאומר, עכשיו תשתף את ההיסטוריה שלי, ואז כל מי שהיה במגע על בסיס הבלוטוס יקבל את ההודעה. נגיד, אם אני חליתי ואת תקבלי. כן? וזה לא ישמר בשום מאגר שבקי או של הביטחון פנים, זה רק בטלפון שלי, בטלפון שלך, ואת תקבלי הודעה. אבל נכון. זה וולונטרי. זאת אומרת, א', אני צריך להוריד את האפליקציה, ואת צריכה להוריד את האפליקציה, ואני צריך באופן יזום לשתף את העולם בנתונים האלה איפה הייתי. זה הכשל.
אז רגע, נשים את הוולונטרי שנייה בצד, לפני זה בוא נחזור לסנריו שלך. אז זה נכון שאני יכול להפעיל ולהודיע לכל האחרים שהם קרובים, אבל אפשר גם לעשות עוד משהו. כלומר, המדינה יכולה, או משרד הבריאות יותר נכון, יכול לבקש מאותו בן אדם כן להוריד את הדאטה אליהם, על מנת שהדאטה יישאר אצלם והם יוכלו לשלוח את הפושים בעצמם. כלומר, זה כן אפשר להוריד את הדאטה, זה לא חייב להישאר רק במכשיר של הבן אדם. עכשיו, לגבי הוולונטרי, תשמע, היום בכנסת היה דיון ודיברו על 60% אימוץ של האפליקציה על מנת שהיא תפעל ותהיה נכונה. Mm-hmm. המספר הזה הוא מספר שקרי, הוא לא נכון. הוא נכתב באחד המחקרים מאוקספורד, ובשם, באותו מחקר בדיוק, כתוב שמעל 10% של אימוץ, אפשר להתחיל להשתמש באפליקציות האלה. אפשר, כדאי... אבל הן לא היו יעילות לקטיעת שרשרת הדבקה בקנה מידה מדינתי, אם רק 10% או 20% מהאוכלוסייה ישתמש באפליקציה. זה לא יהיה יעיל אם אתה רוצה לקטוע מגפה שמתפרצת בקנה מידה מדינתי. בוא נתחיל בכמה דברים. אחד, הבלוטוס הוא הרבה יותר מדויק מאיקון של מיקום. הוא מדויק לרמת מה שנקרא סנטימטרים. נכון. זה א', חשוב להבין את נכון. זה. עכשיו, זה נכון מה שאתה אומר, שיכול להיות שהוא יהיה פחות אפקטיבי, אבל לזה יש גם פתרונות. אפשר להחליט שבמקומות שהומי אדם, אם אתה רוצה להיכנס לרכבת, אתה צריך להראות שיש לך את אפליקציית הבלוטוס. אם לא, אתה יכול להחליט לא להיכנס לרכבת. גם את זה אפשר לעשות. אבל בין זה לבין להחליט על להציב את השבק כזה שמעקן אותנו בלי בכלל, נקרא לזה, הסכמה שלי, בלי ידע שלי מה אוספים עליי, בלי ידע איך משתמשים במידע, זה מה שנקרא 180 מעלות. טוב, כמו שאמרת, באמת... אין עוד מדינה שמשתמשת בשירות החשאי שלה בשביל לעשות את זה. נגיד בסוגריים שיש פה משהו מפתה, כי לשבק יש יכולות בגלל סיכול הטרור שהן יוצאות דופן והן מהירות לשימוש ונורא זמינות, אז זה נורא מפתה להשתמש בו, אבל זה אולי לא מספיק נימוק בשביל לפלוש אלינו לפרטיות. פרופסור קרין נהון, המון המון תודה על השיחה הזו. תודה. תודה לך. אנחנו יוצאים להפסקה עכשיו קצרצרה, אחת ויחידה אחריה. שימו לב, לוחמי השברים במדריד יוצאים עכשיו להפגנות במחאה על כך שהם לא זוכים לסיוע ממשלתי בזמן שאין מלחמות שברים בגלל הקורונה, אבל דווקא עכשיו יש מי שקורא בספרד לבטל את המסורת האלימה הזאת. האם דווקא הקורונה תגדע למוות את מלחמות השברים בספרד? כל זה ועוד, העולם היום שתי דקות ואנחנו חוזרים. התחזית בחסות. השמש יכולה להחליף את עבודת המייבש. תולים וחוסכים חשמל. איתכם, חברת החשמל. עם טורנדו, לא קר מדי, לא חם מדי. מזג אוויר, מושלם. טורנדו. עכשיו הכל מושלם. תחזית בחסות. את מכונת הכביסה מפעילים רק כשהיא מלאה וחוסכים חשמל. איתכם, חברת החשמל. עם טורנדו, לא קר מדי, לא חם מדי. מזג אוויר, מושלם. טורנדו. עכשיו הכל מושלם. המדינה הולכת אחרי קיל כקלבלה אחרי גרדום. היחידים שיפסידו זה אנחנו אזרחי המדינה. מדינת חיל, סדרת כתבות, השבוע בחדשות הערב בכאן 11. יש ירידות שערים חדות מאוד גם היום. כמה דמויות פעלו לכבוש את כלכלת ישראל. פרויקט כזה יש לו השלכות על משק המדינה למשך תקופה שבין 20-30 שנה. עושים לביתנו המתעשרים החדשים. מיד אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. חדש, מגנום דאבל דבש קדים. מגנום, להתמסר לתענוג. תחליף הרחצה של דאב, המכיל 25% קרם לחוט, לאורך ונעים כבר מהמקלחת הראשונה. פלס להבים מקבוצת עזריאלי, כפר גמלאים יוקרתי ואיכותי, הבנוי בסטנדרטים גבוהים. בראשית, תפוחים מטופחים, מפסגות גליל גולן. קיץ ישראל שוב פעם.
יש לנו ארץ יפה. במקום זום, בואו לשמוע זמזום. יש משהו יותר אופטימי מלכתוב תובדבנים. הגולן פורח. זה הזמן לחופשה בישראל. חפשו ברשת, זה הזמן. I need your help. You think I would miss out on meeting the mysterious Shahira? He's going to get pretty wild. Do we have a deal? She's irresponsible. You have to take her out of there tonight. סדרה חדשה, שני 9:15, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. הנה כבר חזרנו ואנחנו ממהרים לארצות הברית בעקבות שורה של החלטות של הנשיא טראמפ ביממה האחרונה. שלום נתן גוטמן בוושינגטון. נתן, זה נראה כאילו טראמפ רוצה לשדר שליטה ותחושה של השריף פה, והנה עכשיו יש פה סדר, ממש באיזה בולמוס של צווים. תכף נגיע לעניין ביטול הוויזות, שנורא מעניין גם את הישראלים. קודם כל, הוא מודיע על צו נשיאותי בנוגע להסרת או ניתוץ הפסלים ואותם מונומנטים היסטוריים. כן, טראמפ עושה את זה בלילה בבוקר שאחרי לילה שבו ממש מול הבית הלבן בכיכר לפייט ניסו להפיל את פסלו של הנשיא השביעי אנדרו ג'קסון, נשיא שידוע בגזענות שלו. טראמפ לא אהב את זה, הוא גם לא אהב את הדיבורים על כך שייסדו לו אזור אוטונומי מול הבית הלבן, כמו שעשו בסיאטל למשל, ולכן הוא הודיע שהוא יחתום על צו, כל מי שפוגע בפסל בשטח פדרלי, דינו מאסר. הנה דברים שאמר הנשיא. We're looking at long-term sentences under the act. We have a very specific Monuments Act, and we are looking at long-term jail sentences for these vandals and these hoodlums and these anarchists and agitators, and call them whatever you want. Some people don't like that language, but that's what they are. They're bad people. They don't love our country, and they're not taking down our monuments. I just want to make that clear. ואולי הכל פוליטי, כן? הוא רוצה בעצם להראות שהוא שומר האומה, וזה מתחבר גם לעניין ביטול הוויזות הלילה. מה בעצם אומר את ההחלטה הזו, נתן? בעצם אומר שעד סוף השנה רוב הוויזות שמאפשרות לאנשים להיכנס כדי לעבוד וללמוד בארצות הברית מבוטלות או מוקפאות. אנחנו מדברים על ויזות לדוקטורנטים למשל, לחוקרים, אבל בעיקר ויזות העבודה הזמניות שישראלים משתמשים בהם לצורך רילוקיישן. הדברים האלה, כל מי שלא אושר עדיין, לא יאושר מחדש. והעניין המדהים, נתן, שלכאורה הוא עושה את זה כדי לעזור לכלכלה ולהבטלה ולדאוג לג'ובים האמריקאים, אבל בעצם דווקא חברות הטכנולוגיה אומרות, רגע, זה דווקא פוגע בנו. אז מה המניע? בדיוק, כי מבחינתם זה באמת הפסד, הרי הם מביאות מהנדסים מהודו או מישראל או מאיפה שזה לא יהיה, כי אין להם כוח אדם, לא יבוא כוח אדם כזה מארצות הברית. ולכן נשאל איזו שאלה באמת, למה הוא עושה את זה? ככל הנראה כדי קצת לתקשר עם הבייס, הבסיס הזה שלא אוהב את הרעיון שאנשים זרים באים לאמריקה ואולי לכאורה לוקחים להם את המשרות. הטון הקסנופובי הזה שעלה גם במערכת הבחירות הקודמת צץ ועולה עכשיו, וזה אחד הביטויים שלו. נתן גוטמן, שם בוושינגטון, תודה. נתן, תודה רבה. אנחנו נשארים בארצות הברית עם המחאה הנרחבת ששוטפת את אמריקה בחודש האחרון, בנוגע ליחס האלים של המשטרה כלפי שחורים. המחאה הזו העלתה לסדר היום גם את החשיבות העצומה של תיעוד המפגש בין האדם שנעצר לבין רשויות החוק, תיעוד בזמן אמת, והיכולת להודיע לתקרית ממש כשהיא קורית. תוסף טכנולוגי חדש שפותח עכשיו לטלפון הנייד, עתיד אולי לתת פתרון מסוים לעניין הזה. מאיה רכלין שלנו מביאה את הסיפור, הנה. כשפינלנדו קסטיל עצר במחסום המשטרתי הזה אחרי ביקור רגיל לגמרי במקולת, הוא לא שיער שאלה הם הרגעים האחרונים בחייו. כחלק שגרתי מהמעצר, קסטיל עדכן את השוטר שעצר אותו שהוא מחזיק באקדח, עם רישיון. כשהוא התקרב להוציא את הרישיון מתא הכפפות, Oh,
Oh my God, please don't tell me he's dead. Please don't tell me my boyfriend just went like that. Keep your hands where they are, please. Yes, I will, sir. I'll keep my hands where they are. בדומה למקרה המוות של ג'ורג' פלויד וריישארד ברוקס, גם אז הסרטון הוא שהצית את המחאה. ואז הוא גם הזכיר לנו כמה נפיצה יכולה להיות הסיטואציה הכי שגרתית. A cell phone feature is now giving drivers peace of mind if they get pulled over. תוסף שהוסיפו באייפון לאפליקציית סירי מקבל עכשיו שדרוג. המטרה, להגביר את תחושת הביטחון של האזרח השחור במפגש עם רשויות החוק. איך עושים את זה? פשוט אומרים, היי סירי, עוצרים אותי בשולי הדרך. היי סירי, I'm getting pulled over by police. Running your shortcut. The shortcut launches and allows you to text someone of what's happening and where you are. It then starts a video recording that you can stop at any time. השדרוג הזה מקליט באופן אוטומטי את ההתרחשות ואמור להיות מעין תעודת ביטוח, אפילו לשמש בהמשך כראיה בבית משפט. We make one wrong move. Either you're gonna die or I'm gonna die or get hurt or shot. בריאנט מגנום, אב לשלושה, נעצר על ידי משטרת לוס אנג'לס לפחות 30 פעמים בשנים האחרונות. You're gonna run my name. They're gonna ask me if I'm affiliated with a gang. What do my tattoos mean? Where do I work? Where, how can I afford such a car? לפני שנתיים, הוא נעצר בכביש הגישה לבית שלו, מול ילדיו, פשוט כי הוא נראה חשוד. The way they're coming at us, the way they approached us, the way they're talking to us, we even feel guilty by the way they're just, the way they have it set up. ב-2019, לפי הערכה של הלוס אנג'לס טיימס, 74% מהנהגים שהמשטרה עקבה היו שחורים או לטינים. כמעט רבע מאפרו-אמריקנים שנעצרו עברו חיפוש, זאת בהשוואה ל-5% בלבד בקרב הנהגים הלבנים. I got my rights to do anything I want to do. I'm a police officer. Hello, ma'am. With the text I have told, the reason for your stop is you didn't fail. You failed to signal your lane change. Got your driver's license insurance with you? סנדרה בלנד, פעילת זכויות אדם, נעצרה בשולי הדרך, פשוט כי לא הוטטה כשעברה נתיב. So you're going, you're threatening to drag me out of my own car? Get out of the car! And then you're going to stop me? I will light you up. Get out! Wow. Now! אחרי שלושה ימים במעצר, נמצאה בלנד ללא רוח חיים, תלויה בתא המעצר. המשטרה קבעה שהיא התאבדה. התוספת החדשה של האייפון יכולה להיראות כמו שינוי קטן, אבל היא עשויה להפוך לנקודת מפתח. ואולי, אולי, אפילו לשנות את סוף הסיפור. אוקיי, עכשיו מהמציאות הלא נעימה הזאת, אולי כואבת, אנחנו למשהו עם המון אופטימיות. לניסיון האנושי הבלתי נגמר, לנסות להבין את שפת בעלי החיים. פרויקט בינלאומי, חסר תקדים בהיקפו, עומד לחקור את התקשורת בין לוויתנים, באופן חדשני לגמרי, במטרה די אומרנית. להצליח בסופו של דבר לפענח את שפתם של היונקים הללו, ולתקשר איתם בעצמנו. איתנו נמצא פרופסור דני צ'רנוב, הוא מנהל הביצוע של הפרויקט השאפתני הזה, מבית הספר למדעי הים באוניברסיטת חיפה. שלום פרופסור צ'רנוב, תודה שבאת. תודה רבה. פרויקט בינלאומי גדול מאוד, הכרזתם עליו ממש לאחרונה, הוא יימשך 5 שנים. תאר לנו איך זה אמור לעבוד, זאת אומרת, מה המתודה בעזרתה אתם מקווים שנצליח להבין את שפת הלוויתנים ולהיות דוקטור דוליטל כזה? טוב, אז קודם כל, כדי שזה לא ישמע לחלוטין מטורף, נציין שהפרויקט הזה הוא אמנם מעולם לא מרוכז על ידי שני מוסדות, אחד זה אוניברסיטת חיפה וקיוני ברוך מניו יורק, אבל מוקף בענקים כמו MIT, הרווארד, ברקלי, אימפריאל קולג', כלומר, נרתמו למאמץ את זה מיטב המוסדות האקדמיים בעולם. והדרך הפעולה היא כזו. בכדי לנסות ולפענח את הצופן הזה, יש קודם כל לאסוף ולאגור המון מידע. העניין הזה מתבצע בעזרת הנחה של מצופים בעומק הים, כמה מצופים שעליהם... אוקיי, רגע, אז בוא נגיד רק, דני, שעד עכשיו אספו את המידע הזה באמצעות כל מיני חשנים שניסו להצמיד לגוף הלוויתן, וזה תמיד נפל. בוא נראה רגע, יש לנו כמה שקפים כאלה, כמו שאוהבים להגיד בטלוויזיה. אז הנה, אז בעצם אתם מרשתים את האזור, זה בים הקריבי. אתם מרשתים את האזור באותם מצופים, את האזור מחייה של הלוויתנים. בוא נראה מה יש מתחת למצופים, שבעצם יש מוט כזה עם המון הידרופונים, כאילו מיקרופונים, שיודעים לעבוד תחת נעם, והם אמורים לתעד. ובנוסף גם אני מבין, יש רובוטים. איך הרובוטים האלה, תכף נראה אותם, הנה, כמו טיל טורפדו כזה,
איך הם יודעים בעצם לשחות ליד הלוויתנים ולתעד? אוקיי, אז באמת יש פה שני מערכים שהם קשורים. יש שם כמה שכבות. ההידרופונים, כמו שראית, הם תלויים על המערך הזה, המערך הצף. אגב, מי שמנהל ומרכז את הצד הטכנולוגי ההנדסי, הוא חוקר ישראלי בשם רואי דיאמנט, מאוניברסיטה שלנו. הרובוטים הללו, הם בעצם לא בודדים, הם נחיל של רובוטים. הרובוטים האלה מתקשרים בינם לבין עצמם. יש להם מידע איכון עצמי ושל סביבתם, בדרכים, בכל מיני דרכים מתוחכמות, קוראים לזה UBL, והם בעצם מרשתים באמת המים ליד הלוויתנים, בכדי לקבל כמה שיותר מידע, בעיקר ויזואלי, אבל גם אקוסטי. טוב, אז נגיד שעברו כמה שנים והצלחתם להפיק המון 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 דאטה, בסדר? בוא נשמע קטע קטן מאיך זה נשמע, ואז ננסה להסביר לי איך אפשר להבין מזה משהו. זה הקולות של הלוויתנים ששומעים לצורך העניין, הנה. אוקיי, זה נשמע לאוזן שלי, זה נשמע נורא מונוטוני, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. מה המתודה שמזה אתם חושבים שצריכו לפענח שפה? אוקיי, אז יש באמת קליקים שהם יותר מרווחים אחד מהשני, זה נקרא קודה בשפה המקצועית, וזה בעצם התקשורת בין הלוויתנים. האותות הצפופים יותר ששמעתם, כמו מין צרצור כזה כבר, אלה למעשה אותות אקוסטיים. זה בעצם הפעלה של המקם, של הסונר של הלוויתן, וכך הוא בעצם רואה תמונת עולם מאוד מורכבת, שאנחנו כמובן... דני, נשארה לנו דקה וחצי, תסביר לצופנו איך מזה אתה מצליח להבין שפה. אוקיי. אז מזה פשוט האותות האלה, שהטיקטוקים האלה, זה כמו מורס קוד. עכשיו נשאר לפצח את הקוד הזה. הקוד הזה בנוי בעצם מתיבות מאוד סדורות. ברגע שמפצחים אותן, יש בסיס לפיצוח השפה בעזרת מה שנקרא Machine Learning. זה אותו דבר שבעצם דיברו על סארי, זה אותו דבר שמה שמפעיל את סארי, את ההבנה של הטלפון שאתם מדברים אליו והוא מבין אתכם. משהו בסגנון הזה, זה אלגוריתמיקה שמפתחים אותם בעצם מהנדסים שעוסקים בתחום הזה. לבסוף, התבניות האלה עולות לרמה יותר מורכבת, ואותה מפצח בסוף בלשן. הסיפור הסופי הוא בעצם לשדר ללוויתנים את השדר בעצם בשפה שלהם ולצפות לתשובה. זה כאילו לצורך העניין לפצח שפת מורס במלחמת העולם הראשונה. בוא ניקח שפת מורס וננסה לפצח אותה, אלא שעכשיו בזכות אמצעים של בינה מלאכותית, אני מבין. נכון, בעצם צריך למצוא את האניגמה שתפתור לנו את הסיפור הזה. בדיוק, זה בדיוק דבר דומה, רק בסדר גודל עצום מבחינת הקונספט. שבירה של מחסום בין מיני בצורה הזאת, היא תביא גם לפענוח של ייתכן של תקשורות נוספות. די מדהים, די מדהים. יומרה להיות דוקטור דוליטל מודרני. עוד נעקוב, המון שנים לפנינו. אני פה בשביל לשעשע. פרופסור דני צ'רנוב, המון המון תודה על השיחה המרתקת הזאת. תודה. ועכשיו אנחנו לסיור לא רק מתחת למים, אלא בכל הגלובוס, מסביב לעולם, רק ב-80 שניות, הנה. إنها بتزيل الاتنشن اللي هو على الإسطاف وعلى المرضى بتشيل الطاقة السلبية وتخلي بتسحبنا لجو هادي Having a cheetah cub here is very special. We don't hand raise that many from year to year, and most cats are really good moms. Come on.
כמו מחאת האומנים אצלנו, בספרד יוצאים בשבוע האחרון לוחמי השברים שם כדי להפגין בעקבות הפגיעה בענף שלהם בימי הקורונה, למחות על היעדר הסיוע הממשלתי, אבל שם הבעיה חמורה עוד יותר, הם שייכים למקצוע שכנראה נאבק על חייו ואולי הולך ונעלם. אנחנו על כך רוצים לדבר איתך, אנריקה צימרמן, עיתונאי, מרצה, מומחה למדיניות חוץ, במקום עם פורטוגל, אבל צורך העניין ספרדי. אהלן אנריקה, מה נשמע? שלום אוהב. בעצם השאלה היא, כן, אמא ספרדיה, השאלה היא בעצם אם הקורונה היא שתנחית מכת מוות על הענף הזה, בוא רגע נטעם מהצליל והמראות המיוחדים של הענף הזה, שם מלחמות השברים הנה. קונקרטית עכשיו, מה קורה בספרד? הפגנות, לא רק של לוחמי שברים, אלא גם של אנשים, 30% מהאוכלוסייה הספרדית מתעניינת בדבר הזה, בתופעה הזאת, שבספרד מכונה לה פיאסטה נציונל, המסיבה הלאומית. זה משהו שהוא חלק מה-DNA הספרדי לפחות 800 שנה. והספרדים המסורתיים יותר רוצים לשמר ודורשים מהממשלה בערים שונות בספרד. זה קרה באליקנטה, בסלמנקה, זה קרה במלגה, במדריד. הם דורשים מהממשלה להחזיר את מלחמות השברים ולא לנצל את ההשהיה הזאת של הקורונה, של אותם החודשים שבהם הכל קפה, כדי בעצם לדחוק אל השוליים את מלחמות השברים. אז בוא נראה את אחד המתדורים, או אחד מלוחמי השברים, שניים מהם, ונדמה לי גם איזה אוהדת אחת, שמדברים על הצורך להחזיר את הענף לחיים. הנה. Sí, bueno, a ver lo que sucede si los empresarios se echan para adelante a dar toros, ¿no? Pero bueno, de momento a los profesionales pues nos ha hecho bastante la puñeta. Y nos han llegado ayuda, nos han rechazado, así que estamos un poquito... con Avino nos ha hecho la puñeta, la verdad. Aunque sea 1000 personas, pero hay que hacer un esfuerzo a todos y que esto no se pierda, porque es un desastre. Para la economía, para la afición, para la cultura y para todo. בעצם הקורונה, כמו שאמרנו, מתלבשת על מחלוקת מאוד עמוקה בספרד סביב העניין הזה. זאת אומרת, עד כמה בעצם עדיין יש לזה תמיכה ציבורית, ועד כמה קולות המתנגדים הם חזקים, הם דומיננטיים, ומאיזה מקום הם מגיעים? תראה, הארגונים שדואגים בעצם לחיות ולברבריות הזאת של הריגת השור באמת בזירה, הרבה מאוד שנים הם מוחים נגד זה, והאמת היא שהיום בין הצעירים יש להם אוזן קשבת. ואתה רואה את זה כשאתה הולך לזירה בספרד, לאחת הזירות, אתה רואה בעיקר אנשים מאוד מבוגרים או יחסית מבוגרים. הממוצע הוא בין גיל 55 ל-75. הם אלה שתומכים ושאוהדים וטוענים שזה זורם להם בעורקים בצורה זו או אחרת. זה דבר עם הרבה מאוד היסטוריה, זה מתחיל במאה ה-12, מהמאה ה-18 זה קיבל את הצורה שאנחנו מכירים. היה מלך אפילו שניסה למנוע את זה במאה ה-18, המלך קרלוס השלישי, אבל הוא לא כל כך הצליח, זה כל כך מושרש בתוך הספרדיות. עכשיו, יש מואב שני אזורים בספרד שביטלו את זה, שממש הוציאו את זה מהחוק, זה קטלוניה, לא רק מסיבות של שמירה על החיות וכולי, אלא גם מסיבות לאומיות. להתנגד להגמוניה של מדריד. בוודאי, זה מזוהה עם הספרדיות, והם רוצים להציע אלטרנטיבה קטלנית, אבל גם קרה באיים הקנרים, גם שם הממשלה הלאומית החליטה לבטל את זה, וזה מתחיל לקרות יותר ויותר בספרד. לכן אני חושב שאכן הם יחזרו, יש כבר איזושהי מלחמת שברים בלריוחה בימים הקרובים, אתה יודע, זה יהיה אחרת לגמרי בגלל הקורונה, אנשים יהיו עם מסכות, יהיה ריחוק, יהיה מקסימום 1,000 איש, אבל בסופו של דבר השאלה מה יקרה בשנים הקרובות, אני לא בטוח שיש לזה עתיד מזהיר. בוא נראה דברים שאומרים מפגינים נגד הענף הזה בכלל, הפגנה מ-2018, הנה. Estoy en contra de todo lo que sea torturar animales, tanto sean becerradas como cualquier fiesta considerada nacional, porque sea justamente con muchos años de antigüedad no significa que sea bueno. Los toros son una vergüenza, creo que es una costumbre que debería estar prohibida en España y en el mundo, por supuesto.
Me parece algo aberrante que un país denomine cultura lo que es directamente un asesinato y un crimen organizado contra un animal inocente. יש איזה ניגוד, איזה משהו כאילו פרדוקסלי בין המתדור או הטוררו שהוא אמור לסמל לגבריות שמנצחת על הפאר האלפא מל הזה, הלא מסורס, והמתדורים האלה הם לבושים מאוד נשי, טייט, צבעים נשיים, נעלי בלרינה, תנועות ככה מאוד נשיות. מה הסיבה העמוקה לזה? זה מאוד מעניין. יש מי שאומר שזה סוג של ריקוד. ריקוד עם הרבה מאוד היסטוריה. אגב, יש היום טוררס, נשים. שהן לוחמות שברים גם. אבל יש מי שעושה איזשהו פסיכואנליזה של התופעה הזאת, ואומר שהשור שהוא שוקל 500 קילו, למעשה הוא מייצג את הזכר הזוהם החזק, בעצם זה שמגיע לזירה כדי להילחם על חייו, מול המתדור שהוא לבוש בצורה מאוד נשית, שיש לו נעלי בלט. נכון. יש לו גרביים. ואז הסימבוליות לימה? הסימבוליות זה שבסוף האישה היא זאת שבצורה זו או אחרת מנצחת את הזכר. זה מעניין, כי היסטורית... כמעט פמיניסטית. כן, נכון, זה איך זה מתאים. שמנסים להציע לנו. מעניין, זה כאילו לא מתאים להיסטוריה המאוד מאוד מטריסטית גברית. זה כל דבר בא פה להצדיק בעצם ולנסות להילחם על הקיום של התופעה הזאת, שהיא תופעה ששייכת יותר לעבר מאשר לעתיד. טוב, אני חשבתי שאולי זה בהפוך על הפוך, לייצג את ה... אם המתדור הוא אישה, לייצג את האישה כמקור סכנה שמסרס את הגבריות, אבל אולי זה רק אני. בכל מקרה, עכשיו בחסות הקורונה, מאבק לחיים ולמוות, לא רק של השברים, אולי גם של הענף כולו. אנריקה צימרמן, המון המון תודה. תודה. תודה רבה, מואב, ערב טוב. תודה, זהו, אנחנו סיימנו כאן את העולם היום שלנו לערב. אפשר לצפות בכל התוכניות שלנו המלאות ביוטיוב, באתר של כאן, גם לשלוח הצעות והערות. אנחנו נשוב לכאן מחר באותה שעה 7:20. עכשיו, חדשות הערב עם דוריה למפל. שלום דוריה.